ברכות, פרק ט', סעיף ש' ד'. נפק לוי מדרשה ודרש. דרך השם הגדולה זה מעשה בראשית, וכן הוא אומר עושה גדולות עד אין חקר. וכן הפסוק הזה, לך השם הגדולה והגבורה והתפארת ונצח ועוד וכל בשמיים ובארץ, זה פסוק שמתאר הנהגת השם בעולם ובעולמים ומעל העולם ומעל העולמים. גילוי השם בעולם במידותיו, שבע מידות, גדולה, גבורה, תפארת, נצח, עוד ברכה של הלכה, מלכות, כיכול, הנהגת השם בעולם, גילוי השם בעולם, אפשר לקרוא לזה הכרת השם, שאת השם אנחנו לא מכירים ועצמותו יתברך אלא רק במידותיו. מי שחושב להכיר אותו בעצמותו זה עובד עבודה זרה או ילד קטן, אין טענות. אז אפשר לומר שמידותיו של הקדוש ברוך הוא, זאת הדרך שאנחנו מכירים אותו, הוא מתגלה במידותיו, מידותיו, לבושיו, ספירות, או אפשר לומר שאלה הם הדרכים שבהם הוא מנהיג את עולמו. אפשר לומר ככה, זה אותו דבר. אותו דבר איך הוא מתגלה בעולם, איך הוא, איך אנחנו מכירים אותו, או איך הוא פועל בעולם. ומתוך כך כמובן מה אנחנו צריכים לעשות, דביקות במידות, זה עבודה שלו. יש שני המאמרים העצומים שכתב עבודת אלוקים ודעת אלוקים ודעת אלוקים, זה הכרת השם במידות, ועבודת אלוקים זה עבודת השם. איך עובדים את השם? דבקות במידות. דעת אלוקי אביך ועובדים. שני המאמרים בספר עקבי הצון. עקבי הצון, הדרכה לתלמידי חכמים, איך ללמד אמונה לדור. אז בהתחלה יש חמישה פרקים פשוטים, מאמר הדור, מאמר עונג ושמחה, מאמר הפחד, מאמר המחשבות, מאמר ברישת השם, כדי שתלמידי חכמים יכירו את הדור, הכר את התלמיד. ואחר כך
ידידים. איך להסביר לו מי זה אלוהים ואיך עובדים אלו. כמובן גם צריך להצביע בבחירות ולעשות הרבה דברים טובים, זה מעולה, אבל לא לשכוח את העיקר, מי אלוהים ואיך עובדים אלוהים. אז מידותיו של הקדוש ברוך הוא הם הגדולה והגבורה והתפארת נצר ועוד, ככל בשמים ארץ והשם המלאכה, היסוד המלאכות, ספירת העומר שבמידה. אבל הגמרא היא לא עוסקת בהגדרות מופשטות, כי הגמרא זה בשביל כל היהודים, והרבה יהודים לא מבינים הגדרות מופשטות, הם מבינים דוגמאות. לכן הגמרא, המשנה, הדוגמאות. השור שנגח את הפרה, למה לא? בעל חיים שהזיק לבעל חיים אחר. דוגמאות. לכן תעשה לך מרובד את זה. הכל דוגמאות. שניים אוחזים בטלית, למה לא? שני אנשים מסוכסכים על בעלות, שניים אוחזים. זה דוגמאות. מי שמסוגל לחשיבה מופשטת מבין שזה לא דווקא טלית, מי שלא מבין ככה. המערד בספרים שלו הוא מרגיל אותנו בחשיבה מופשטת, הכללה. אבל הגמרא והתורה והמשנה זה בשביל כל היהודים, גם כיתה א', אין חומש לכיתה א', זה אותו חומש. שלום כיתה א', מסיבת חומש, זה אותו חומש. אלא כל אחד מבין לפי מדרגתו. כדבר הרבה בגדל המשנה, תפוחי זהב ומסקיות כסף. תפוח זהב, אבל יש לו מסקית, רשת מכסף. גם רשת מכסף זה שווה הרבה. אבל תפוח זהב הרבה יותר. מי שלא עמקן, מסקיות כסף. עמקן, תפוחי זהב. כל אחד יפים רגע. אז כמובן, הגמרא מדברת בדוגמאות, הרב זל לאט לאט מרים אותנו להפשטה, כן? אבל הוא אמר שהקדוש ברוך הוא מדבר בשם ובדבר. כן. בפסוק יש חמש, מה שאתה נמצא? לך השם הגבולה, הגבורה, והתפארת, והנצח, הרב, ככל בשמיים וארץ, לך השם הממלכה. כל וממלכה. ממלכה זה מלכות. כל זה יסוד. שבע מידות. יש גם מידות יותר רגילות. זה מידות של ההנהגה המידותית. האדם הוא לא רק מידות. האדם הוא שכל. הוא שכל ומידות. אתה לא יכול, אתה יכול מידות בלי שכל. איך? הרגל. אבל בעיקר זה מידות מתוך שכל. ספר מסילת ישרים. כל הזמן כתוב, יתבונן, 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 יתבונן. רמב״ם, איך הרמב״ם קורא למידות? דעות. זה דבר שהבנתי, נעשה מידות. וגם בעקבי הצון. דעת אלוקים, עבודת אלוקים. אז יש גם מידות שכליות יותר רגילות. חב"ד, חוכמה בינה ודעת. חונה מתחה חוכמה בינה ודעת, יודע בינה ושכל. מידות יותר רגילות. פה מדובר על המידות הקרובות לנו יותר.
כמו שיש לי רב, אני לא מבין מה הוא אומר, לא מבין. אבל איך הוא מתנהג, אני מבין. לא, זה, יש לו לב טוב, זה אני מבין. אבל כשהוא מדבר בשיעורים, אני נרדם, אני לא יודע מה הוא אומר. יותר פשוט מידות מאשר השכל. זה ג' ראשונה. ג' ראשונה, זה תחתונה. עשרה מאמרות נבראות. אז הוא הגיע דוגמה, לך השם הגדולה, גדלות השם. האדם הפשוט שואל, מה זה גדלות השם? מופשט. לא מופשט. מה זה בראשית? גדול, אה? שנאמר, וכן הוא אומר, עושה גדולות, עד אין חקר. אתה יודע עד אין חקר כמה זה מעשה בראשית. אם נלמד מדעים מיליארד שנה, לא נגיע לחקר אלפית. איזה עולם. ואטומים, וכוכבים, ותאים, וביולוגיה, איזה עולם. מעשה בראשית, מעשה השם אחד. מה רבו מעשיך השם? כולם בחוכמה עשית. חוכמה אחת רבו מעשיך השם. מעשה השם אחד. יעירו אותנו לדעת. כי כל המציאות כולה היא מעשה אחד, אף שרבו מאוד פרטיו. ריבו, רבבות, עולמות, גשמיים, אשר אין ספרות למה ובמות, ברואים רוחניים, לאין תכלית, עם המון, מסיבותיהם, בניהם, צדדיהם, כולם יחד מתקשרים בקשר אחד. עד שאם היינו יכולים להציץ באור הגדול של כל המציאות כולה נגלה לנו איש אחד וגשמותו ורחמותו כאשר יטל אדון אחד להיות כל פזוריו הנראים לנו מעשיו לא ניצוצות אורה נבזרות כי מבוקת אורה משולבת ביחס נעל ונסגר. לא עושה גדולות עליך הכל מהשם אחד, עולם אחד. העולם נראה לא אחד, כל מיני דברים, אבל באמת הוא עולם אחד. יש תורת האבולוציה, ההתפתחות. מהתחלה נוצר יצור אורגני ביולוגי אחד. פרוקריוטים. זה חיידק. חיידק זה לא כמו תא בגוף. תא בגוף יש גרעין. חיידק אין גרעין. החיידקים שלטו פה 2 מיליארד שנה. 2 מיליארד שנה. ואחר כך, מהחיידק, התפתח. עכברים ופילים ובני אדם, וזה, תורת האבולוציה. יא ריבונו של עולם, מחיידק אחד, או כמה חיידקים, הצליח לעשות כל זה. יש אומרים לו, הוא ברא כל דבר מוכן. פיל מוכן, סוס מוכן, אדם מוכן. קוראים לזה תורת הבריאתנות. ברא כל דבר כמו שזה. יש תורת האבולוציה, הוא ברא בהדרגה.
מה יותר גדול? זה גדול וזה גדול. אבל יש צעד שתורת האבולוציה יותר גדולה. מי חיידק יצא לעשות כל זה? עוד שלב, עוד שלב, עוד שלב. אתה גם רואה במו עיניך התפתחות. בבטן של האימא, דיגד דיגד, אתה קטן מיקרוסקופי. גדל בבטן, גדל, גדל, גדל. תא! יוצא תינוק. זה לא יאמן. יוצא תינוק. גדל, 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 ודל, ודל. יש סיפור על אנשים. ילדים קטנים, תינוקות, הוגלו לגרינלנד. בסוף גדלו. בגיל 40, באו, לא יודע, למקום מטורבת. ראו אימא עם תינוק. אמרו, איפה קנית את הקטן הזה? מה, יש כאלה קטנים? לא, זה גדל לי בבטן. כן, כן. את חושבת שנאמין בזה? נו, באמת. מה, אנחנו פרימיטיביים? זה גדל לך בבטן, כן, כן. אכל שם, כן. נשם שם, ישן שם. כן, כן, כן. זה לא יאמן. וגם התינוק הוא גונולה, אני דיגי, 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 פלאי. מי אפשר לתאר? גם עכשיו יש בגוף של האדם חיידקים. חיידקים רעים, חיידקים טובים. כל החיידקים שיש לך בגוף, זה שוקל 2 קילו. כלומר מיליארדים, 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 מיליארדים של חיידקים. העיכול, מי מעכל לך את האוכל? אפשר לדעת? מיצי הקיבה. כן, מיצי הקיבה. קח פה מיצי קיבה, שים לזה, לא. זה החיידקים. בבטן החיידקים, הם עובדים קשה. גם בטבע, נבלה של סוס, חיידקים וזה, נפח לאדמה. אדם לוקח אנטיביוטיקה חזקה כי הוא חולה, הורג לו כל החיידקים בבטן. הטובים. הוא כבר לא מעכל כלום. כאב בטן, ועצירות, זה נורא. עד שנוצרים שם, בפה. מלא חיידקים. חלק תוקפים את המזון הלא בריא. המזון הוא מלא רעל, מלא חיידקים. תרתיח, כן, אני ארתיח פרוסת לחם, כל דבר אני ארתיח 600 מעלות. הכל יהיה דייסה. תוקפים בפה, ברוק. אז גם החיידקים האלה, הם לא נעלמו, הם עדיין פה. אטום קטן. איבידי אטום מיקרוסקופ. אטום. כוכבים, מתכות, שולחנות, כיסאות. לא יאמן, לא יאמן. מה רבו מעשה השם? אחד. אף שיעיר אותנו לדעת, כי כל המציאות כולה היא מעשה אחד. אף שרבו מאוד פרטיו. כמו מחשב, זה מחשב אחד. עושה מיליון דברים, אפילו לא מחשב, אפילו טלפון נוקיה. אני לא מבין כל מה שיש בפנים. מלא דברים, וזה... לפעמים הוא עושה שטויות, ואני... מבקש מישהו, אז עושה לדיג דיג דיג, מגלה מלא בתוכנות וארגונית, הודעות, אנשי קשר, לעומת שיחות, הגדרות, מה חדש, תודה רבה, גלריה, מדיה, דיבור, שידור, ארגונית, יישומים,
אינטרנט, פון, אין אינפו, וכל סוג הוא גם מלא 10 סוגים, וכל אחד מ10 מלא סוגים, וזה וזה כזה קטן פה וזה, וכולו. דבר אחד, בעולם הוא אחד, ריבו רבבות עולמות גשמיים, אטומים, וצומח, וחי, ומדבר, וכוכבים, בשביל החלל, 100 מיליארד כוכבים, וגלקציות, 100 מיליארד גלקציות, נראות לעין, כי יש גלקציות כל כך רחוקות, לא רואים, 100 מיליארד גלקציות, כפול 100 מיליארד כוכבים, רבבו מיליארד מיליארד כוכבים. כל כך הרבה. לא יאמן. אפילו בשביל החלב שלנו. זה לא אומר שאפשר לנסוע בקלות. לנסוע לכוכב הכי קרוב בשביל החלב בכדור הארץ, מחוץ למערכת השמש. צריך לנסוע אלפי שנים, עד שאתה מגיע. אז מאיפה באים החייזרים? לא באים. אין לי התנגדות אישית לחייזרים. תמצאו חייזר, הוא מוזמן לבקר בישיבה. תגידו לו, יש פה קופסה, ישים כיפה, יכול להיכנס, מוכן לדבר איתו. רק בתנאי אחד, שלא יגיד שיהודה ושומרון זה שלו. כי זה כבר מעצבן אותי. אבל מחוץ לזה אין בעיה, מוכן לדבר. ובמערכת השמש אין חייזרים. והכוכב, פרוקסימה, קנטורי, פרוקסימה, הכוונה הכי קרוב. הכי קרוב זה אלפי אלפי שנות נסיעה. אין כבר. אז מה נעשה? אם אין חייזרים, תדבר עם אנשים מפה. אוקיי, נכון, לא חשבתי. המון ברואים והמון ברואים רוחניים לאין תחליף. מה זה ברואים רוחניים? מלאכים. מיליונים, מיליארדים של מלאכים. ושל אורחות עליונים, ואורחות של קדושה שממלאים את העולמים. וקצת נספג בדם, ואורות של השכינה, ריבו רבבות. עם המון מסיבותיהם, וכל הברואים האלה, יש מסיבות, את קשר סיבתי, זה גורם לזה, זה גורם לזה. תנאיהם וצדדיהם, כולם יחד מתקשרים בקשר אחד. דוגמה של דברים קשורים אחד, גוף האדם. הכל מקושר. אתה נושם, ריאות, חמצן בדם, רץ, מחלק, מגיע למוח, מכניס חמצן למוח, המוח פועל, כל הזמן. במוח, נותן פקודות כל הזמן, גזע המוח, בלי סוף, פקודות וכל הדברים. הוא בעצמו ניזון מהחמצן, הוא מהסוכר שבדם, אם אתה צם, הראש כזה חלש, הוא לא מקבל סוכר. אז גוף האדם, אורגניזם, שלם. יש דבר שנקרא טלקינזיה. אמונות תפילות. הזזת עצמים בלי מגע. שולחנות מסתובבים, נכון. זה, גולו, גולו, ראיתם? אז זה הזזת עצמים תלה, רחוק, קינזיה, תנועה.
שכוח המחשבה מזיז את זה. אני אראה לכם עכשיו באמת, לא על השולחן, איך בכוח המחשבה אני מזיז את זה. תסתכלו, כי זה דבר נדיר. 1, 2, 3. אני מזיז, לא שאני לוקח את היד וזה, בכוח המחשבה אני מזיז יד. אתם יכולים לנסות, זה מיוחד לישיבה הזאת. זה פלא, זה פקודות יוצאות מן המוח, התאים, חיבורים כימיים בין התאים, מתעלת במהירות עצום, מה שינוי כימי, וזה מגיע לפה. הגוף של האדם, איזה פלא. עד שאם היינו יכולים להציץ באור הגדול של כל המציאות כולה, אנחנו לא יכולים. אבל נגיד שיכולנו, אז היינו משתמשים במשל, היה נגלה לנו איש אחד בגשמותו ורחמותו. שכל ההוויה זה איש אחד. ענק. שיעור קומה. יש ביטוי כזה, שיעור קומה. האדם הוא עולם קטן, והעולם הוא אדם גדול. ענק. כל ההוויה הגשמית, הרוחנית, היא כמו שיעור קומה ענק. כאשר יעתה לאדון אחד, להיות כל פזוריו הנראים לנו עם מעשיו, לא ניצוצות אור הנבזרות, כי מבוקת אורה משולבת ביחס נעלה ונשגר. זה לא שיש לכם ברא כל מיני דברים, אוסף. לא, הכל אחד. הכל אבוקה אחת. ואבוקה אחת יש המון להבות, להבות, וכל הלהבות משולבות יחד. וזה אבוקה. זה גדלות השם, מעשה בראשית, השם אחד, ותחת אשר, על פי הידיעה של כל פרט ופרט מהיצירה הגדולה בפני עצמה, נאמר שרבו מעשיו, מה רבו מעשיך השם, וסומנו אל לב מציור מעשה בראשית, שכל אלה המון הפרטים שכל כך התפלים לנו על הודו ונוראותו של כל אחד בפני עצמו, הם מקושרים זה עם זה כערך גוף בעל איברים רבים, וכמכונה נוראה שאין קץ לבליעתה המורכבת מהמון חוליות אין קץ. אז לא נאמר כי רבו המעשים, אבל יותר מזה נשתמם שגדלו מאוד. מה רבו מעשה השם? מה גדלו מעשה השם? מאחר השם הגדולה עושה גדולות הנרחיקים. גם מן הריבוי יש להתפעל. שאחד יצר המון המון רכיבים נפלאים. אבל אם יצא הוא יצר מכונה, הרבה גדול אין ארוך. האדם יותר מתפעל מהאוסף. גם צריך להתפעל מן האורגניות. גם צבא זה אורגני. המון המון זרועות משולבים יחד. פועלים בהרמוניה. אחרי זה יראו כוחותינו וכוחותינו. צבא זה לא אוסף של חיילים. יש כיתה במחלקה ופלוגה ובדוק והכל. משולב בחוכמה אדירה. גם הגוף זה ככה, גם המדינה זה ככה. יש ממשלה ויש שרים ויש משרדים ויש פקידים וזה, הכל הרמוני. אבל הבן דוד שלי היה תקלה במשרד הזה. נכון, זה תקלה, יש תמיד תקלות, אבל סך הכל זה אדם, הוא חי לו אזרח בשקט,
יש לו קופת חולים, יש לו ביטוח לאומי, יש לו בית ספר, הכל מורגן יפי. וכך כל ההוויה, לכן הוא אומר. ותחת, במקום, יותר גבוה, אשר הביא הידיעה של כל פרט ופרט מהיצירה הגדולה בפני עצמה, נאמר שרבו מעשה ורבו מעשה השם, שזה נכון, אבל יש יותר גבוה מזה. וסומנו אל לב, מציור מעשה בראשית, תשים לב שכל אלו, אלה המון הפרטים, שכל כך מתפלים אנו על הודו ונוראותו של כל אחד בבני עצמו, כל פרט הוא מופלא. בהוויה, כל אטום, כל יוצור, כל בעל החיים, כל פרח, כל פרפר, אבל הם מקושרים זה עם זה, כערך גוף בא לברים רבים, המשל זה גוף האדם, או עוד משל, כמו חונה נוראה, שאין קץ לפליאתה מורכבת מהמון חוליות אין קץ, כמו מחשב. זה מכונה נוראה, זה בפנים, הרכבה שאי אפשר לתאר, אף אחד לא מבין. כמובן יש מהנדסים וכולו וכולו, אבל אף אחד לא מבין כל מה שיש במחשב. כל אחד מבין חלק, ואחר כך מרכיבים כל החלקים יחד. המחשב הוא כזה, יכול לבצע דברים, מכונה נוראה המחשב. אין קץ לפליאתה המורכבת מהמון חוליות, אין קץ. אז לא נאמר כי רבו המעשים, כי יש דבר יותר גבוה מריבוי המעשים. מה הוא? אבל יותר מזה נשתומם שגדלו מאוד, לא רבו אלא גדלו, מה גדלו, מה עשה. עד שכל הגדולות שלנו מציירים, הכל אין ואפס הוא לגבי גדול הזאת, של המעשה אשר עשה השם מראש הסוף. יכול להתפעל שעות על כל איבר שבגוף האדם, אבל מגוף האדם בכללותו זה לא נכון יותר. או מכל הרכיב שיש במחשב, אבל המחשב כולו זה גורנות. הגן, הגדולה היא מעשה בראשית. מעשה בראשית זה לא רק ריבוי, זה גדולה. גם ריבוי, אבל יותר גדולה. גדולה בגלל שהכל אחד. מעשה, לא מעשי עם יהוד, מעשה עם ה', מעשה אחד. וכאשר יסבור לו האדם בדעתו חלק גדול מהמציאות, הוא לומד הרבה דברים על העולם, ישיג כוח התגשרותו בכל פרטיו וכוחותיו אלה עם אלה. הוא מבין איך הכל קשור לכל בעולם. ואם זה לא תדע עוד נפשו לפתור אחיזות הרבות ש יראו לו בהמון חוכמת היצירה. יש המון חידות. אמנם המדע יודע הרבה, אבל כל מה שאמר איינשטיין, כל מה שהמדע יודע, זה ילדותי. אבל הילדותי הזה הוא הדבר הכי יקר שיש לנו. כי אם כל שיוסיף דעת, הוא יוסיף פליאה על פליאות. גם על העולם הגשמי, גם על העולם הרוחני. לומד גמרא, לומד, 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 כל יום מתפעל יותר. ומהי סיבת הדבר? כי הפתרון של המציאות לא יוכל להיות כי אם בהבנה שלמה של כל כללו, כיוון שהיא כולה דבר אחד גדול. אתה לא יכול להבין את ההוויה אם אתה לא מבין את הערבות של ההוויה. אם אתה מתייחס לכל פרט לחוד, צב לצב, קו לקו, זה ירשם, זה ירשם, אתה לא מבין מה יש בהוויה.
יוון שהיא כולה דבר אחד גדול, וזהו נעלה, נעלה, נעלה ממחשבת כל הוגה וכל חושב. אתה לא יכול לתפוס את האחדות הפנימית של כל היש. השם אחד ושמו אחד, בעולם ועולם אחד. על כן כל מה שנאמר שהוא עושה גדולות, הננו מעריכים חלקים מהגדולה הכללית. את הגדולה הכללית אתה לא יכול להבין, אלא אתה מבין עוד חלק גדול, עוד חלק גדול, עוד חלק גדול. יותר ויותר גדול. ואנו משתוממים על גדולתם. והן כל כך גדולות עד אין חקר. זה הפסוק של איוב. עושה גדולות עד אין חקר. יש גדולה אחת, לך השם הגדולה, והגדולה מורכבת ממיליארדים של גדולות. והן כל כך גדולות עד אין חקר. זה פירוש הביטוי. שלושת המינים, לך השם הגדולה. אז למה הגמרא לא כתבה כל זה? א', כי לא יבין. ב', זה יעשה שמן. תורה שלו על פה זה תמציתי. אסור לכתוב תורה שלו. אבל היה הכרח. טוב, אז המינימום. רבי יהודה הנשיא. וכן החכמים אחר כך. הננו הולכים מפליאה אל פליאה, מהכרת עצה, הצד השם, תכנון השם, רבות מחשבות בליביש, והצד השם איתנו, וגבורה את השם, וחוכמת השם. וחסד השם לקרה עליונה מזאת. כל מה שאתה יכול ללמוד כל החיים על גדלות השם זה אפס ועין לעומת גדלות השם. כל מה שהבינו ענקי הענקים רבי שמעון חיים זה פירור. והדברים הנפזרים מתחילה. העולם נראה אוסף של פרטים. קודם שידענו להם יחס, אנחנו לא יודעים לייחס אותם למקור אחד. התייצאו לפנינו בתור גדולות, הרבה הרבה גדולות. זה לפני התפיסה האורתודוקסית. תפיסה הדורתית, דרך השם הגדולה אחת, תפיסה יותר פשוטה, גדולות. אבל עד כמה יעריכו אצלנו באותו התואר שנוכל לחשוב, הנה לפנינו מעשה שלם, אחד ממעשה ריבון כל העולם. אבל עד כמה יעריכו בעצם באותו התואר שנוכל לחשוב, הנה לפעמים מעשה שלם ממעשה ריבון כל הנביא. רק עד בואנו לחקור הדברים לדעת כל החוקים של המציאות הזאת הנחקרת על מה נוסדו. אתה לא יכול מיד לדלג, אתה צריך ללמוד כל הגדולות, גדול הזו, גדול הזו, גדול הזו. אז אתה מבין גדולת הגדולות. והנה כמעט נודע לנו
חלק מיחידותינו הגדולות. נכון, אנחנו יודעים המון גדולות. המדע מלא ידיעות גדולות, והתורה מלא ידיעות גדולות. כמעט נודע לנו חלק מיחידותינו הגדולות, ועליהם עולות המון פליאות עוד יותר. כל מה שאתה יודע, זה קטן. עוד יותר מביאות להשתוממות. עד שאנו מחליטים לומר, עוד לא באנו לדבר שלם. חלקי, רק חלק קטן. ראינו ממעשה אדון כל, ולא נוכל לגלות כל חוקה. רק צעד ראינו. החקר אלוקה תמצא. לית מחשבת ויסבר. וגם קצת שראינו ממלא אותנו. התפלל. אז איך חיים אנשים בעולם? בלי ההתפעלות הזאת של הטובה, מסכנים. האדמו"ר האמצעי, האדמו"ר הראשון, בעל התניא, האדמו"ר השלישי, הצמח צדק, האדמו"ר האמצעי, הוא כתב קונטרס ההתפעלות. ללמד את האדם להתפעל. אדם אדיש בזה, קל וחומר בימינו. ואמריקה, וזה כסף, הנאות, הישגיות, קריירה. אחד מההוגים בגלל בארצות הברית, הרב אברהם יהושע השל, מודרני. הוא כתב על wandering, שבאנגלית התפעלות. אדיש בזה, או התפעל. למד מקונטרס ההתפעלות, מהאדמו"ר הנוצרי. הוא היה ממשפחה חסידית, אברהם יהושע השל. צאצא של האוהב ישראל מאפתא, שגם קראו לו אברהם יהושע איש, חנדה, גדולי חסר. מה שאנחנו מחליטים לומר, חלק קטן ראינו מעשה אדון כל, ולא נוכל לגלות כל חוקיו. על כן, הגדולות מתייחסות לעד, אין חקר. גדולות, יש כל כך הרבה גדולות. וכמה שתחקור את הגדולות, לא תגיע לשם לך, אין חקר. אין חקר הכוונה. אין אפשרות לחקור עד תום ולדעת הכל. וכל הגדולות נחלות באמונה, בגדולה. לך השם הגדולה זה מעשה בראש. האמונה היא מעל החקר, מעל החוכמה, מעל השכל, מעל כל זה. האמונה תופסת לך, השם, המדומה. מה שלא תופס החקר. אבל האמונה כן. אז רגע, עכשיו כל פעם שאני מתפלל לך, השם הגדולה, אני צריך לחשוב כל זה. וככה כל מילה. אבל זה יעוד כך שנה כל יום. הרב קוק שמתפלל, כן, הרב קוק, היה לו כל זה בראש. כשהוא אמר לך השם הגדולה. אבל בשבריר שנייה היה לו כל זה בראש. לכתוב, לוקח יותר משבריר. יעט. לא רץ כל כך מהר. אבל כל זה היה בראש שלו. כפי שאמר השם הגבורה, בתפארת,
תפילה זה לא שיעור. אסור ללמוד בתפילה. זה גניבת דעת עליון. עכשיו מתפלל. אבל כל האדם שאומר גדולה או גבורה הוא ברוך, אתה, השם, אלוקינו, מלך העולם. יש לו מילוי רוחני, נפשי, פנימי, אחר. וכל המילוי הזה מוקע. יש אומר ברוך, אתה, השם, אלוקינו. טוב, עד כאן. ברוך השם.